תסתכלי, מוכנה? איזה גדול זה. אה, זה כל היד שלו. אני נדבק. איך, אבי רוצה. לא. זה גלי? זה דבק חם. הוא נראה לי מתקרר. תראה את היד שלי. תראה את היד שלי. תעזוב את הכדור. לא, אבל זה נראה לי שרף, לא יודע מה זה. תעזוב את הכדור. לא, הכנסתי איזה אצבע. זה כדור? כן, זה היה כדור. כזה שלוחצים עליו ואז הוא מתנפח. נו, איך קוראים לזה? זה קשה. יש פה משהו קשה. יש פה פלסטיק. בפלסטיק. תראו את היד שלי, זה נראה כמו דבש. איכס. איזה קול, איך אני אכבה את הסרטון? עם יד שמאל.